עם מקהלת בית הספר היסודי הממלכתי הדו-לשוני דגניה בבאר שבע בניהולה של הגברת אורית פרייברג. אני מבקשת להודות למורה למוזיקה הגברת מריאן איווה, לנגנים נחומיה ציון על החולים, שלומי מטיאס על הקלידים ולמקהלת התלמידים. בית הספר דגניה בבאר שבע הוא אחד מתוך 4 בתי הספר הדו-לשוניים בארץ. בבית הספר לומדים יחד תלמידים יהודים וערבים, היוצרים ביניהם קשרי אחווה וידידות, ורואים בשפה את הגשר להבנה ולשוויון. השאיפה היא שכל ילד יגיע למיצוי יכולות הלימוד, הכתיבה והביטוי בשפה השנייה, שלא יפחת מזה של שפת אימו. מטרת בית הספר היא לפתח ולקדם שיתוף פעולה ערבי-יהודי שוויוני בתחום החינוך והקהילה. נאחל להם הצלחה רבה.